שלנו. חיכינו לכם, התגעגענו לכן, לגלגול, לטלטול, לאגם, לאופרי, ליובי, לאורקי, לאורקי, להרגה, החיים שלנו, התגעגענו אליכם, רוצים לראות אתכם, לאביב, לאביב השיג. אנחנו לא נפסיק להילחם על כל החטופים. תמונת הניצחון זה שכולם יחזרו הביתה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדוני אחד. תחזירו את כל החטופים. אוהבים שלנו, חיכינו